המסר שלי היא שאנחנו ממשיכים להעצים את המקצוע. המקצוע נכנס ליותר ויותר מקומות, יותר ויותר אנשים מבינים היום את החשיבות של ביקורת פנימית, את העוצמה של ביקורת פנימית, את הערך שמייצרת ביקורת פנימית לכל ארגון, והתפקיד שלנו כ-IIA ישראל להביא את הבשורה הזאת לכל הארגונים ולהעלות ולשמר את הרמה המקצועית של המקצוע. מביאים את הבשורה הזאת באמצעות הרבה פעולות שאנחנו עושים, גם כמו בכנסים כמו אלה שגם מביאים מרצים ואנשים מהארגונים, וגם באמצעות פעילות חקיקה ופעילות אחרת שנעשית בכנסת ואצל הרגולטורים. The main message today for the audience is about what about the regulation in Europe and especially the one in Belgium. What are the influences? So like 10 years ago we were working about Solvency II and Basel III. Today we are running on. So a company has to be ready. Company has doing to do a lot of testing. What about the new regulation which are on in place and the way how the auditors are working today? So today we are not working anymore like before. There are a lot of changes which has been impacted, and that's what will be my message of today. המסר שלי לבעלי הכנס, כמו שבחרנו אותו הפעם, זה live your values. אתה כמבקר פנימי צריך לחיות את הערכים. הערכים בעצם מתפרשים אצלנו בעיקר בתקנים המקצועיים. מהקוד אתי ועד יישום כל תקן ותקן, זה בעצם מה שמגן עלינו בעבודה השוטפת שלנו. כי אם לא יישמנו את התקנים כפי שהם, תקנים הבינלאומיים, אז אנחנו לא יכולים לבוא בטענות אלא לעצמנו. אם יישמנו אותם, אנחנו יכולים להגן על עצמנו. היום המבקר הפנימי חייב בהגנה. יש יותר ויותר תביעות. התחיל מהבנקים, עבר למקומות אחרים, לחברות ציבוריות, גם כנגד מבקרים פנימיים, לא רק נגד דירקטורים, רואי חשבון ונושאי משרה אחרים. אז מבקר הפנימי כנושא משרה חייב להגן על עצמו. חלק מההגנה, פרט לתקנים המקצועיים, זה גם השתלמויות. כנס כמו היום, שמשלב בעצם דיסציפלינות, איך עושים ביקורת, מה אחריות המבקר, איזה כלים יש למבקר, בכל אחד מהסוגים של הביקורות, מהמגזר הפיננסי, המגזר הממשלתי, המגזר החברתי, חברות ציבוריות, וכולי וכולי. ולכן ההשתלמויות הם גם נדבך נוסף בהגנה על המבקר.